שאלה שמאוד רידקה אותי, למה יוסף הוא זה שנבחר להיות הצדיק? יש את דוד המלך, יש את אברהם אבינו, יש את אהרון הכהן, יש את משה רבנו, אבל יוסף הוא הצדיק. הוא הצדיק מכולם. מה מיוחד בזה שהוא קיבל את הטייטל הזה, צדיק? חשבתם על זה פעם? אז רוב העולם, מה שאנשים חושבים, שיוסף, כמו שידוע, הוא ניצל מהאישה הזאת, יש את פוטיפר, עמד בניסיון, מה זה עמד בחוזקה? וינוס ויצא החוצה, היא דיברה אליו יום יום, ניסתה לפתות אותו, מה שלבשה שחרית או לבשה ערבית, החליפה את הבגדים, הכל, אבל הוא ניצל מזה. אולי זה מה שנתן לו את הטייטל צדיק, את התואר הגדול של יוסף הצדיק. אבל הגמרא בסרט סנהדרין, כידוע, אני מספר את זה ממש בקצרה, הביאה שפלטי בן לאיש, פלטי בן לאיש הוא ניסה, כן, בקידושין עם שאול, לביתו של שאול, למיכל בת שאול, בעוד שדוד כבר היה גם מקודש לו, הוא זכה בה, הוא הביא את הראש של גוליית, והוא זה שזכה בה. אז אם כן, שאול, לא משנה, בעומה, בבית דין שלו פסקו, שהוא יכול לקדש אותה, ופלטי בן לאיש ימים רבים, לא יום אחד, ניסיון אחד, ימים רבים, לא עץ חרב, בין המיטה שלו למיטה שלה, לא נוגע בה, ויש עוד צד שהיא מותרת לו בכלל. היא ספק אשת איש של דוד, אבל ספק גם מאשתו, ספק גם אשתו, אולי היא מותרת לי. דוד, בלתי מן לאיש, לא מעניין אותו כלום, סוגר, ונועץ חרב לא מתקרב אליה. אז אולי היינו אומרים שזה מה שנתן את התואר של הצדיקות, רואים שיש בלתי מן לאיש שהוא יותר גבול ממנו, יותר גדול ממנו. יוסף הצדיק, כמו שאומרים חז"ל, ויהי אדוני את יוסף, ואיש מצליח. מה זה מצליח? הכל. אומר רש"י, שם שמיים שגור על פיו, כל דבר, השם, השם, תודה רבה, בעזרת השם, מי ירצה השם. כל הזמן הוא מזכיר את השם, השם, כל הזמן, בלי סוף. אולי זה מה שנתן לו את התואר צדיק. ועוד יותר, יוסף הוא בעל אמונה חזקה. אומר לאחים שלו, אלוקים, חשבתם לרע, אלוקים חשבה לטובה, לא סתם אני הגעתי לפה. לא כועס עליכם, שום דבר. יודעים מה זה, מה, כמה הם שנו אותו? מיד, בן אדם, כל מי ששונא אותך, את ישר, נוקמת, נותרת, מחפשת מה להחזיר. יוסף לא נוקם ולא כלום. אבל יוסף הצדיק, אם זה האמונה, זה מה שהיה לו, וזה התואר שנתן לו את התואר צדיק, אני הייתי חושב שמי שעבר איסורים הרבה יותר קשים זה יעקב אבינו. יעקב אבינו הוא זה שהיה צריך להיות צדיק. יעקב אבינו היה במצרים, עבר לפני שירד למצרים גם. וגם דינה, לקחו לו את הבת שלו, וגם הבן שלו נעלם, וגם אשתו מתה בדרך, רחל, וגם לבן משנה את משכורתו עשרת מונים, וגם אח שלו רודף אחריו רוצה להרוג אותו. כמה דברים. כל הזמן הזה, והוא נלחם. אז לכאורה יעקב, הוא זה שהיה צריך להיות צדיק. הוא זה שהיה צריך לקבל את התואר, יעקב הצדיק ולא יוסף. אז למה יוסף הצדיק נקרא יוסף הצדיק? תקשיבו, מה שיצא לנו חידוש גדול. יוסף הצדיק הגיע למצרים. הוא עצר את כל התבואה 7 שנים של סובע, אסף את הכל. כמו שאומרים חז"ל, גם רש"י אומר את זה, שלמצרים הרכיבה כל התבואה, גם המצרים שאספו, נרכב להם הכל. יוצא מצב שיש יהודי אחד, אומרים לו יוסף, ויוסף הזה יש רק לו אוכל יותר מכל העולם. המציאות הייתה במצרים שמיליונים של אנשים מתים מכל הארצות. מי שנשאר לו את התבואה זה רק יוסף. הוא מוכר את זה בכסף וזהב. הכל, כל הכסף וזהב של כל העולם מביאים למצרים. הכל נמצא פה, עד היום יש שם אוצרות, זה מיוסף הצדיק. אסף את כל הכסף של כל העולם, שם את פרעה על הפסגה, על ההר, מעל כולם. גם את המצרים, הוא אמר להם, תמכרו את האדמות שלכם. אין את הדבר, מי שרוצה קמח, יביא את האדמה שלו. אבל מה? ויתן אוכל בערים. כל עיר ועיר, יוסף הצדיק, ככה כותב ספר בשיר נפש, היה מחלק לעניים ואלמנות. מחלק. הוא המשביר, הוא הזן, הוא המפרנס. ככה אנחנו גומרים. פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון, צדיק. ממשיך איך ההמשך? צדיק אדוני ברוך הודך. מי שפותח את ידיך, מי שמשביע לכל חי, מי שהוא צינור של בורא עולם להשביע את כולם, הוא הצדיק האמיתי. שנותן לו הקדוש ברוך הוא כוח לתת שפע לו ולא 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 ולמשפחות ולהחזיק עניים ולהחזיק אלמנות ומשפיע לכולם, הוא הצדיק האמיתי. וזה באמת, מי שיסתכל בפסוקים, התואר שיוסף הצדיק קיבל את התואר של צדיק, זה רק בזכות זה. ולכן יוסף לא סתם נקרא יוסף. כתוב, דוד המלך אומר בתהילים, גאון עוזך גאלת בעיני יעקב יוסף סלע. לא נקראו סתם בני יעקב, בני יעקב ויוסף. הם גם הבנים של יוסף.
כולם הבנים של יוסף. כי יוסף, איך אמר יוסף? כי למחיה של אחד אלוקים לפניכם, הוא זה שיחיה את כל העולם. בזכות יהודי אחד חי כל העולם. לכן יוסף הצדיק נקרא יוסף הצדיק.